אני פה בלוויה של יהודי קדוש, דוד בר כפרה. הוא הלך לאבד את הכרם שלו בידיים, איש של עבודת כפיים, של עבודת אדומה, ובאים מחבלים עם מחשמם, אויב הערבי, שרק מחפשים הזדמנות לרצוח יהודי. במכות אכזריות, מכות מוות ליהודי בן 70, לקשיש בן 70. מי שנדמה לו שדעש נמצאת בסוריה או בעיראק, עוצם את העיניים שלו. דעש זה כאן, אין דו קיום איתם. צריך לשלוח אותם, את כל האויבים האלה, מהר מהר לסוריה. אחרת הלוויה הבאה זה רק עניין של זמן.